ברוכים הבאים למדריכים שלי. אני הולך היום ללמד אתכם איך להשתמש בצורות וקטוריות ולהעביר אותם לאפטר אפקט מתוכנת פוטושופ. הצורות הוקטוריות אני משתמש איתם בשפס של פוטושופ ומעביר אותם לאפטר אפקט. אז בואו נתחיל ואני אראה לכם ותעקבו אחרי השלבים. אם לא הבנתם משהו, בכל מקרה אתם מוזמנים לשאול אותי ביוטיוב בסרטון בתגובות ואני אענה לכם. ואם כמובן תרצו איזשהו סרטון מסוים שאני אעשה בשבילכם, אז כמובן שאני אעשה זאת אם יהיה ביקוש לסרטון הזה. החלון הזה זה מפוטושופ, אני שנייה מעלה את מכין את הפוטושופ. כמו שאתם רואים, אני הבאתי אותו עכשיו מהמסך השני. אז הנה הצורות הוקטוריות נמצאות פה, הנה פה למעלה. נעשה את זה פרופורציונלי, אז אני אלחץ שיפט ככה. אוקיי, זה בפוטושופ. עכשיו באפטר אפקט נעשה קומפוזיציה חדשה, יהיה על 40 שניות זה בסדר, 1920 זה הרוחב, 920 זה הגובה, 920 זה לא בסדר, זה צריך להיות 720, 780 סליחה, 720 צריך להיות ככה. זהו, הקומפוזיציה מוכנה. עכשיו אנחנו קליק ימני בעכבר, ניו, סוליד חדש. הנה יש לי פה כבר את הצבע, אתם תבחרו איזה צבע שאתם רוצים. אוקיי, עכשיו הקפסולוק אצלי דלוק, בגלל זה יש לי את הסימן האדום, לחצתי על הקפסולוק, חיביתי אותו. עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נלך לתוכנת פוטושופ בחזרה, אני מעתיק את הצורה הוקטורית הזאתי. תשימו לב, חייב להיות לכם פה מסביב הסימון של הפנטול שלכם. אם אין את הסימון בחירה, אז זה לא יעתיק לכם, זה לא יעבוד. חייב שיהיה סימון בחירה, תזכרו את זה טוב טוב, בלי זה לא יעבוד. קופי. עכשיו מה שאני אעשה, אדיט, נעשה פאסט, נדבק. עכשיו שימו לב, התמונה יצאה קצת, כמו שאתם רואים, גדולה מדי. אז מה שאני אעשה, אני מוחק אותה. אני הולך עוד פעם לתוכנת פוטושופ. אני אעשה עכשיו מחדש. נעשה עוד פעם edit, copy, מחקתי את הסוליד, יכול להיות. טוב, past, הנה בבקשה. עכשיו היא מתאימה, אני אגדיל קצת את החלון. עכשיו מה שאנחנו נעשה, יש לי פה בעצם עכשיו מסכה,
יש לי פה שלוש מסכות. למה בעצם יש לי פה שלוש מסכות? אני אסביר לכם למה יש פה שלוש ולא שתיים ולא אחד, ותקשיבו לזה טוב טוב, כי אף אחד לא מסביר את זה כמו שצריך. כולם עושים סרטונים, העיקר שיהיה להם סרטונים, אבל לעומק הם לא מסבירים. טוב, אז תשימו לב, יש לנו פה mass capacity. כמו שאתם רואים, אם אני מקטין אני לא רואה את הוורוד, אתם רואים? עכשיו פה יש לי את השני, עכשיו יש לי פה mass capacity, אתם רואים? בכתום זה השני. אם אני סוגר את זה, הם היו שלושת המסומנים, בגלל זה זה לא עבד. זה סוגר הכל, אתם רואים? סגר הכל ונשארו רק הוורודים. עכשיו אם אני mass capacity פה, אם אני עכשיו לוקח את זה לאפס, אז אחד השחורים שהם בעצם נמצאים פה או פה, אז הם יהיו עכשיו, תסתכלו, אתם רואים? זה חיבה אותם. אז זה בעצם אחד, עכשיו זה יהיה, זה עכשיו יהיה ורוד. אני על אותו אחד, סליחה. הנה זה עכשיו יהיה, אתם רואים? בגלל זה יש לנו שלושה, אחד של הוורוד הזה, אחד של השחור הזה ואחד של השחור הזה. זהו, בגלל זה יש לנו שלושה מסכות סך הכל. עכשיו אם אנחנו נכניס לפה בחורה שיש לה, בוא נגיד, עוד שתי חורים, אז יהיה לנו עוד שתי מסכות. יהיה לנו לא שלוש מסכות, יהיה לנו חמש מסכות. הנה אני שנייה אלחץ טילדה, אז זה איפה שאחד בא מצד שמאל של אחד במקלדת, בשביל שנראה את כל החלון בגדול. אתם רואים? יש לנו 1, 2, 3, 3 מסכות. זה טרנספור, זה לא קשור. אוקיי, בואו נמשיך. נביא לפה עכשיו, קודם כל אנחנו נעשה קיפריים לשלושתם, לשלושת המסכות חייב קיפריים, כי השלושה המסכות קשורים אליה. זה 1, 2, 3. בשביל ש... אני בעצם לא לחצתי על העכבר כמו ש... אם אני לא יודע אם אתם יודעים, ככה, ופשוט עוד לחיצה ככה עם העכבר, ואז בעצם הסימון ברח לי מפה לפה. אני, מה שאני עשיתי, אני לוחץ קונטרול וקליק ובא לפה עוד פעם קונטרול וקליק, ואז בעצם שלושתם מסומנים. אז עכשיו אני לוחץ על קיפריים, נלך לשתי שניות פה באמצע בערך, ניתן לו פה עוד קיפריים, הפעם אני לוחץ פה, זה נתן לי על שלושתם, כי שלושתם מסומנים. תשימו לב שהם מסומנים תמיד, כי אם זה לא מסומן זה לא יעבוד. עכשיו אני בא לפה, עכשיו אני אביא מפוטושופ צורה וקטורית אחרת, נגיד את הבחורה החמודה הזאת. הדבקתי. עכשיו תשימו לב, תסתכלו מה קרה.
נעשה פה עוד קיפריים. נבוא לפה, נביא לפה צורה וקטורית אחרת. נלך לאדיט, נדביק פאסט. הנה היא. ונזי. אז בואו נראה מה עכשיו יש לנו, מה קרה. אנחנו עדיין על שלושה מסכות. הנה עכשיו התחלף, ועכשיו עוד פעם התחלף. עכשיו נעשה פה עוד קיפריים. הנה ככה זה, אני רואה. אז בואו נראה מה יצא.
זה מה שיצא. מה שהכי חשוב לעשות, בואו אני אדגים לכם את זה עוד פעם במהירות, מה שאני עשיתי. אני בעצם פתחתי מסכה ורודה שהבאתי אותה מניו, ואז הבאתי אותה מסוליד. בואו אני אביא מסכה אחרת בצבע ירוק, אוקיי. עכשיו מה שאני עשיתי, אני פשוט הבאתי מפוטושופ, איזשהו צורה וקטורית, עשיתי ככה, הלכתי לאדיט, עשיתי קופי, סגרתי את פוטושופ, באתי לאפטר אפקט, עשיתי אדיט, ועכשיו אני עושה פאסט, ואז בעצם זה נכנס לתוך אפטר אפקט. עכשיו בגלל שהם שתיים מופיעים לי, אז חיביתי אחד, הנה עכשיו אני יכול להדליק, אני מחבא. אז הנה המסכה בעצם, יש לי פה עוד פעם שלוש. הסברתי לכם מקודם למה יש לי שלושה מסכות, אחד זה של השחור הזה פה, אחד של השחור פה, ואחד זה של הירוק. אני אראה לכם את זה עוד פעם שאתם לא תשכחו. שלושתם עכשיו דלוקים, אז הנה לחצתי בצד בשביל שמסכה לא, אף מסכה לא תפעל. אני עכשיו אחץ פה עוד פעם שמסכה אחת תפעל, ורק על אחד אני כל פעם יעבוד ואני אראה לכם מה קרה. הנה אתם רואים, הירוק נעלם, ושתי אלה, שתי השחורים האלה שאחד בין הרגליים שלה ואחד בין הידיים, נהפכים להיות ירוקים, כי זאת מסכה. מסכה היא ככה, היא עובדת. עכשיו אם אני אבוא לפה למסכה ואני אעשה opacity, אז אתם תראו ששחור אחד יהפוך לירוק. אתם שמים לב? תסתכלו פה ככה. טוב, בסדר. ועכשיו כמובן אני אעשה keyframe לשלושתם. תסתכלו איך אני עושה את הkeyframe. עכשיו אני פשוט אני אביא תמונה וקטורית אחרת עוד פעם, כשהיא מסומנת בסימון בחירה של הפנטול אני רק עושה קופי, אם אין סימון אני לא עושה קופי. הכוונה שלי, אם היא ככה אני עושה קופי, אבל אם בוא נגיד עכשיו סתם דוגמה, הנה ככה נעלם הסימון בחירה של המסביב, אולי אני לא יכול להעתיק אותו, להעתיק אותה כאילו לאפטר אפקט, אפטר אפקט פשוט לא יהיה לו איך להעתיק אותה, אולי לא יעתיק לי אותה, הוא יעתיק את הבחירה האחרונה שלו. edit, past, והנה הגיע. עכשיו שימו לב, רציתי להראות לכם את הדבר הזה, זה דבר מאוד חשוב. כמו שאתם שמים לב, יש לי פה עכשיו ירוק בצד. עכשיו את הירוק בצד הזה אני צריך להסתיר אותו, אני לא יכול שהוא יופיע מצד ימין של הראש שלו או מצד שמאל. אתם רואים, אני לא יכול, אני צריך להסתיר אותו. אז כשאני בא לפה, בוא נגיד פה, אז אני עכשיו אבדוק מי זה השחור הזה. זה לא זה, כי זאתי, אם אני לא טועה זה היה זה. כן, טוב, מה שאז אני בעצם עושה, אני לוחץ על mask opacity, פה יש לי פה עכשיו keyframe.
עכשיו אני אבוא לפה, ככה כשזה מתחלף, מה שאני אעשה, אני פשוט אמחק אותו עד הסוף, ואז הוא נתן לי קיפרם אוטומטי after effect. ועכשיו תסתכלו איך זה נראה. אני אלחץ במקש רווח, הופ, עכשיו נראה טוב. ככה בעצם אתם יכולים לעבוד עם כל הצורות הוקטוריות האלה. אם יופיע לכם, אם נגיד סתם דוגמה יופיעו לכם שתי כאלה ירוקים, אחד מצד ימין שלה ואחד מצד שמאל שלה, אז אתם צריכים לחפש איפה נמצא בעצם איפה האופסיטי שלו. תשחקו עם האופסיטי האלה ואתם כבר תבינו ותגיעו לתוצאה. ואל תשכחו לעשות קיפרמים כמו שאני עשיתי פה. אם משהו לא הבנתם, תשאלו אותי ואני אענה לכם. נתראה בסרטון הבא, ביי.